למה הרחוב הזה מתפתל כרחש? למה המדרכות נכנסות למגרש? למה כבר יש סדקים בבניין החדש? למה עומדים בכביש עמודים? מי זה תכנן לתל אביב? שיבוא, שיבוא, אם יבוא אותו פרנס שתכנן את העיר. אז פשוט, אז פשוט, אז פשוט מאוד נפריח אותו, שיסביר למה בעיר הזאת שום דבר לא ישר. למה כשנכנסים אז לצאת אי אפשר? למה זה גשר יש אבל אין כבר נהר? למה חסים על אור פרסים? מי זה תכנן לתל אביב? שיבוא, שיבוא, אם יבוא אותו פרנס שתכנן את העיר. אז פשוט, אז פשוט, אז פשוט מאוד נכריח אותו, שיסביר אם המצב הנ"ל הוא כל כך מעציב, אז למה כולם בכל זאת רוצים דווקא לגור בתל אביב? ולמה כולם בכל זאת רוצים דווקא לגור בתל אביב? תל אביב, תל אביב, תל אביב.